אילן אילן, אילן אילן, במה עברך. צופים יקרים, לשנה טובה תיכתבו ותיכתמו לאלתר, לחיים טובים, לשלום ולפרנסה. ט"ו בשבט זה ראש השנה, ראש השנה לאילנות. זה לא אומר שהאילנות קורה להם משהו, זה הכל ביחס אלינו. כי אדם עץ השדה, אנחנו צריכים להתפרנס מהאילנות, הם נותנים לנו את המאכל, את החיים, אז עכשיו, כשזה ראש השנה לאילנות, אנחנו צריכים להרים עיניים לשמיים, להתפלל, שיהיה לנו ברכה, שפע, הצלחה, כל מה שאנחנו זקוקים. אבל תקשיבו טוב, אני רוצה להתחיל עם סיפור, והסיפור הזה הוא קשור ישירות ישירות לט"ו בשבט. מעשה שהיה, אולי כך היה. היה איזה עשיר גדול אחד, שהיה לו עסקים חובקי, לא חובקי עולם, חובקי כל העיר. היה לו כמה וכמה חנויות של כל מיני נושאים, רהיטים ובגדים והוא היה נוסע פעם בשנה ליריד לקנות סחורה, בשביל למלא את כל החנויות. היה יריד גדול בלייפציג, ככה זה היה פעם, לפני 100, 200, 300, 500 שנה. פעם בשנה הוא היה נוסע ללייפציג, ממלא מחסנים. אבל נסיעה ללייפציג מהעיר שלו זה 10 ימים עם סוס ועגלה. בלייפציג הוא נשאר עוד 10 ימים לחפש סחורה, לבשש, להתווכח, לעמוד על המחיר, לחפש מה צריך, מה לא צריך, מה יש, מה לא יש. ו10 ימים הוא חוזר בחזרה עם שורה של עגלות. חוזר, מעמיס את כל הסחורה שלו על עגלות, חוזר בחזרה לעיר וממלא את כל החנויות. כך היה דרכו מימים ימימה. 11 חודשים הוא בבית, רץ מחנות לחנות, בודק, עושה, מסתכל, וחודש אחד הוא מחוץ לבית. 10 ימים הלוך, 10 ימים בשוק, ו10 ימים חזור. בכל שנה ושנה. הוא היה לוקח איתו תיק עם כסף מזומן. כמה כסף מזומן? מה שדיברו שם, מה? ברובלים, בזהובים, לא יודע במה. בואו נדבר בעברית שלנו, 1,000,000 שקל. למכור, לקנות, סחורה, מזה נשאר לו 10%, 100,000 שקל, ל10 חודשים, 10,000 שקל לכל חודש, לא סוף העולם, אבל זה טוב בשביל לחיות. היה לו כסף בשביל כל הסחורה, בשביל ברוטו, לא רק בשביל הנטו. יפה. ויהי היום יוצאים לדרך עם התיק מלא כסף. אחרי 4-5 שעות, הכביש של פעם, הסוסים והעגלות, הסוסים צריכים לנוח, אנשים צריכים לחיות. אז היה פונדקים על אם הדרך. נכנסו לפונדק לנוח, לתת לסוסים גם לנוח. אוכל ושותה ונח, חוזר בחזרה לעגלה, נוסעים עד שמגיעים בערב לפונדק כדי לישון בו, ואז הוא מסתכל, וואי, התיק עם הכסף לא נמצא. שכחתי אותו אצל הפונדק הראשון מתחת השולחן. יצאתי מהעגלה, אני לא יכול להשאיר את התיק בעגלה. שם בינתיים הצוות נותן אוכל לסוסים, מנקה, מסדר. מסוכן, אז לקחתי אותו איתי, השארתי מתחת השולחן, ושכחתי אותו שם. תיק עם 1,000,000 שקל במזומן. מה עושים? לחזור בלילה, זה הביא עם סכנה. לחזור מחר בבוקר, להגיע בחזרה לפונדק ההוא מחר בלילה, כלומר, 24 שעות, התיק יהיה בלי פיקוח, אין סיכוי. מקום שורץ, אינשי דלא מעלה. שקרנים, שייטיינים, כלפנים, מקום ציבורי כזה. תיאש מעתיק, מה נעשה? קשה מאוד להתיאש ממיליון שקל, אבל לוקחים הרבה אוויר, והשם יעזור. הלך לשוק, הפעם כבר יותר בצמצום. לא כמו תמיד, קונים, עושים, בכל מקום הוא רושם, מכירים אותו משנים קדמוניות, נתנו לו בקרדיט, וכשהוא הלך עכשיו לאכסניות, הוא רק ביקש לחם עם קצת חמאה, לא ארוחות רעבתניות, אין כסף, הוא נהיה עני, נפל 1,000,000 שקל, זה לא 1,000,000 שקל שלו, מתוך זה 10% שלו בסך הכל, הוא צריך 10 שנים לעבוד רק לחסות את הגירעון, אחר כך יתחיל להרוויח, מה נעשה? ככה עשה. חודש שלם בשוק, עד שהוא חוזר בחזרה, בסוף כל המסלול, הוא מגיע בחזרה לפונדק הראשון. כמובן שהפעם השיירה הייתה יותר דלילה, פחות סחורה, פחות אנשים. נכנס, מסתכל, פותח עיניים של עגל. אני לא מאמין. התיק נמצא איפה שהוא השאיר אותו לפני חודש. בדיוק באותו מקום.
מישהו פתח אותו, רוקן אותו והשאיר, למה? כי תיק ריק זה ממצאים מפלילים, עדיף לרוקן ולהשאיר את התיק. הוא ניגש, מרים את התיק, הוא כבד, בטח, הכניסו בפנים חול, פותח, כל הכסף, כל העשרות אלפים שקלים מסודרים, טק, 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 הכל בדיוק כמו שהשאיר אותו לפני חודש. זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. מיד הסגן שלו, יוסלה קראו לו, ראה את זה, אמרו, וואו, יש כסף, חודש שלם אנחנו הצטמצמנו, אכלנו רק לחם. מיד הוא שעט על הבר שם, והזמין שניצל, צ'יפסים, לא יודע מה שהוא אהב לאכול שם, הזמין אוכל בשפע כיד המלך. בינתיים היוסלה הזה רואה שהבעל הבית קצת עצוב, ככה איזו עננה של תוגה, אולי כואבת לו הבטן, יש סיבות אישיות, אולי נזכר בסבתא שלו שנפטרה. תכלס, ברוך השם, חוזרים בחזרה לעיר, יש כסף, יש סחורה, הכל בסדר, ואז בלי שום קשר פתאום מתחילות להיות כל מיני צרות, כל מיני נזקים. חנות אחת, שריפה, בחנות אחת, מעילה, בחנות אחת, גניבה, בחנות אחת, הצפה של מים. טק, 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 כל הסחורה שלו יורדת, יורדת, יורדת לטמיון. והסוחרים בלייפציג, ידעו שהוא רשם את כל הסחורה בהקפה. הם נלחצו, הם שמעו שהמצב שלו על הפנים, אז מיד רצו לגבות את החובות שלהם. רצו, רצו, רצו. לאנשים הראשונים הוא עוד נתן, כן, קחו, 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 נגמר לו כל הכסף. הוא התחיל למכור סחורה, התחיל למכור תכשיטים של אשתו, את השעון שלו, את המשקפיים, את המחר, מחר את הבית, מחר כל מה שמחר, ועוד לא הצליח לגמור את כל החובות. מסכן. אין לו אוכל בבית. ביומיים, בשבוע, בשבועיים הראשונים הוא עוד רשם במקולת, לא הכירו אותו עוד שהמצב על הפנים. אבל אחרי חודש אומר לו אדון מקולת, אדוני, תגמור את החוב, אחר כך תקבל עוד פעם יוגורט. מה אני אגיד לכם, הוא היה צריך ללכת לבקש נדבות. אוכל, ילדים רעבים בבית. הוא התבייש לבקש כסף בשכונה שלו, הוא היה עשיר המכובד, יושב בשולחן הנשיאות של בית הכנסת, פתאום, תן לי אוכל, הילדים שלי רעבים. הוא הלך, התחיל לאסוף כסף ביישובים מסביב. יהודים רחמנים, עני בן טובים, ירד מנכסיו, ילדים רעבים, התחיל לבכות, לבכות, לבכות. ככה הולך מבית לבית. במשך הזמן, הבגדים שלו נהיו מרופטים, מלוכלכים, מוזנחים. הוא נראה ממש כמו כל הקבצנים, הקבצנים. יום בעיר אחד הוא דופק בדלת, והוא מזהה את המזכיר שלו לשעבר, את היוסלה הזה, שהסתער אז על הדלפק של האוכל. הוא שואל אותו, יוסלה, מה שלומך? יוסלה מסתכל על השנורר הזה, מי זה? מי אתה? מה, אתה לא מכיר אותי? אני זה וזה, אדון שלך. אוי לאוזניים שכך שומעות, אוי לעיניים שכך רואות, מה קרה לך? איך נפלת משמיים? מה קרה לך? אוי ואבוי, איך אתה נראה? מה קרה לי? אתה ראית בעצמך, נפל, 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 פיתרתי את כולם, הנה אתה רואה, ומה איתך? ברוך השם, מצאתי עבודה להיות מזכיר אצל אדון אחר, וברוך השם, לא מתלונן. יוסלה הזה רואה את האדון שלו, כל כך מסכן, כל כך עלוב, אומר לו, תשמע, אני את המיליונים שאתה חייב, אני לא יכול לפתור לך. אבל תגיד לי, כמה בערך אתה אוסף בשבוע? אמר לו, 5 רובל. אמר, אתה יודע מה? תנוח אצלי שבוע, אני אתן לך בסוף השבוע 5 רובל. תנוח שבוע, די. שב, בנוח, בנוחיות קצת, מסכן. ככה, זה היה בשבילו ממש כמו מים קרים על נפש עייפה. ידיים, רגליים פרים יבלות, עייף, רעב, מסכן, ישן בספסל בתחנה מרכזית, ביחד עם כל העניים, עורבים עושים לו את הצרכים על הראש שלו. מה אני אגיד לכם, השם ירחם. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. אבל הוא התבייש, ככה מלוכלך. ללכת לישון בבית מסודר, אז הוא החליט להשאיר את הפקלח שלו שם, מה היה לו בפקלח? כמה שמעטס, אולי שקיות ניילון ריקות, אולי גם תפילין, ועם כמה גרושים שיש לו, הלך לאיזה חנות יד 2, לקנות חולצה חדשה, נקייה, משהו בכל אופן, לא לזכלך בגדים, ולבית המרחץ, להתרחץ, זהה של 3 חודשים, לא ראיתי איך שזה נראה 3 חודשים זהה, אבל אני מאמין שעם שפחתל אפשר להוריד אותה. בקיצור, הולך לבית המרחץ לפנות ערב, מתחיל ככה להשתפשף במים החמים עם סבון, והבלן חשב שכבר אין אף אחד. קיבה את האור, קיבה את החימום, טרק את הדלת, הולך לישון. והשיר לשעבר הזה פתאום נהיה חושך, פתאום נהיה קר. הסקה נגמרה, בחורף באירופה קר. וואו.
הוא רץ מהר מהר לחפש איך לשטוף את הסבון, הוא מתחיל למשש בחושך איפה הוא שם את הבגדים, הוא זכר בערך, משש לא מצא את הבגדים, משש, מסתבר שהבלן לקח את כל השמטס, הוא לא ידע מה זה, מי זה, כל השמטס לקח, זרק לפח, זרק מתחת האש של הדוד כדי שיהיה מים למחר, לא יודע מה, מים חמים למחר, תכלס, כל השמטס נזרקו, אין כלום. והוא עומד בבית המרחץ ערום, קר, רטוב, אפילו בגבת, כלום, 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 כלום. שעה, שעתיים, שלוש, ויוסלה בינתיים מספר בבית, ילדים יקרים, עוד מעט יבוא אלינו אורח חשוב, אני הייתי עובד אצלו הרבה שנים, מסכן היום הוא אני, תכבדו אותו, היה איש יקר, איש טוב. מחכים לו, 9, 10, 11 בלילה, לא מגיע, מתחילים לחפש אותו, דואגים לו כבר. מי ראה אותו, איפה ראו אותו אחד כזה, אם זה כאן קשור, מדובלל כזה. ראינו אותו ליד בית המרחץ. הולכים לבלן, מהירים אותו, פותח את הדלת, מדליק את האור, רואים אותו עומד ערום על הספסלים ורוקד ושר, מבסוט, זורח. מסכן, מרוב צרות השתמשה דעתו. עטפו אותו שם איזה מגבת, איזה וילון, אני לא יודע מה, הצליחו להביא אותו הביתה, הושיבו אותו ליד התנור, נתנו לו לאכול, ואז יוסל רואה שהמצב לא נורא, הוא, לא, הוא שפוי, הוא לא השתמשה דעתו בכלל. טוב, מתחילים לדבר עליו ועליו, ואחר כך יוסל שואלו, תגיד לי, מה זה? אנחנו ראינו אותך בבית המרחץ, במצב הכי גרוע שיכול להיות, מה רקדת? ובעצם עכשיו אני מזכר שיש לי עוד שאלה עליך. כשאנחנו ראינו אותך אז שם במסעדה, בפונדק, שמצאת את הכסף, כולנו היינו שמחים ואתה היית עצוב. אולי אתה יכול להסביר תופעה, כשכולם עצובים אתה שמח, כשכולם שמחים אתה עצוב? מה זה? אומר לו, זה אותו דבר, אני אגיד לך הכל פשוט. החיים הם כמו גלגל, כי בגלל הדבר הזה יברך לך השם אליך, השם אלוקיך. גלגל יורד, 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 עד הנקודה הכי נמוכה. והנקודה הכי נמוכה הוא עולה, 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 עד הנקודה הכי גבוהה. משם הוא יורד שוב. באותו יום שאני מצאתי את הכסף שלי אחרי חודש, שאף אחד לא נגע בו, אני הבנתי שהגעתי לפסגה. זה לא חשוב אם הרווחתי מיליון, או הרווחתי 10 מיליון. זה לא חשוב אם היה תיק אחד, או היו שני תיקים. העיקרון הוא שאף אחד לא שליט על מעשיי. אני ביג בוס של העולם. מפה כבר אין לאיפה לעלות. אז אני פחדתי, וואי, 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 עכשיו מתחילים לרדת. לכן פחדתי. הוא אומר לו, ועיניך ראו ולא זר, תראה לאיפה הגעתי. ונפלתי, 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 עוד ועוד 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 ועוד. היום בלילה זה נגמר. אני בחושך, בלי בגדים, בלי אור. כלום, כלום, ממש כביום היוולדי. מה עוד אפשר לקחת לי? אני הבנתי, מפה כבר מתחילים לעלות. אין כבר לאיפה לרדת. אם אין לאיפה לרדת, אז אני רוקד, אני שמח, אני יודע שהמסלול הוא עלייה. עד כאן רבותי הסיפור, תדעו לכם שזה בדיוק ט"ו בשבט. ט"ו בשבט זה אמצע של האמצע של האמצע של החורף. הכל מת, הכל מכוסה שלג, בוץ, הכל רקוב. העצים כולם בשלכת. ט"ו בשבט הגיע, איזה חג לאילנות? איזה חג? אמצע החורף, בוץ, שלג, הכל שלכת. מה אומרים חז"ל הגמרא במסכת ראש השנה? שעולה השרף באילנות. ברגע זה שבאמצע החושך, באמצע אף מקום, השרף מתחיל להתעורר בתוך השורשים. אנחנו נראה את זה בעוד חודש, בעוד חודשיים, אנחנו נראה את זה כבר. אבל ההתעוררות, הנקודה הקטנה מתוך, בתוך, בתוך, בתוך החושך, שמה זה המהפך שאנחנו רוקדים עליו. אנחנו יודעים שעכשיו המסלול הוא מתחיל לקראת פריחה, לקראת התקדמות. יש לכך הרבה דוגמאות בהיסטוריה, אני אקח רק אחת, יש לי אולי שתיים. דוגמה אחת. הגמרא במסכת חולין, דף צדיק, לוקחת את הפסוק הזה, את הסיפור של שר המשקים, שהוא מספר ליוסף, ואני בחלומי גפן ובגפן שלושה שריגים, חז"ל עושים מזה צימס. שלושה שריגים זה תורה, נביאים וכתובים. שלושה שריגים זה הכהנים, לוויים וישראלים. שלושה שריגים זה עם ישראל. שלושה שריגים, תראו, במסכת חולין דף צדיק. ריבונו של עולם, אני לא מבין. כולה איזה שיקור אחד, נער בן 17, ברמן, בארמון של פרעו, חלם איזה חלום על גפן. מה אתה רוצה שהוא יחלום? על מתמטיקה? על גיאוגרפיה? בטח על גפן. זה כל החיים שלו היה בתוך הקוניאק. אז הוא חלם על גפן, וחז"ל עושים מזה כזה חלום גדול. התשובה היא כן. זו הייתה נקודה שיוסף הגיע למקום הכי נמוך שיש. יוסף קודם כל זרקו אותו לבור, אחר כך מכרו אותו למצרים, אחר כך זרקו אותו עוד פעם לבור. אחר כך הוא הגיע לבור שאסירי המלך נמצאים בו, אלה שעומדים לתלייה.
שר המשקים ושר האופים. כלומר, מהמקום הזה כבר הולכים לגרדום. אין מאיפה לרדת כאן. ואני בחלומי, שלושה שריגים, אין מאיפה לרדת, אז עולים. ככה כל החיים שלנו, יש עוד המון המון דוגמאות, אבל נזכור את זה רבותיי. ירידה זה לא משהו מפחיד. ירידה זה, איך אומרים על זה הנהגים? זה זינוק בעלייה. יורדים, וכשעולים בחזרה, לא עולים לאיפה שהיינו לפני כן. שמה כבר היינו. לא היה צריך לרדת בשביל להיות שמה. למה ירדנו? למה נפלנו? שבע יפול צדיק וקם. להיות באותו מקום שהוא לפני הנפילה, יצחקת אותי, בשביל מה הוא נפל? יורדים בשביל לעלות, יורדים בשביל לעלות, יורדים בשביל לעלות, תמיד מירידה לעלייה, מירידה לעלייה, שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שיהיה לנו עוד עליות ועוד עליות, בלי ירידות, עד 120 בבריאות ובהצלחה, אמן ואמן.